לאחר אירוע חטיפת גלעד שליט, היינו שותפים למבצע גשמי קיץ ביחד עם חטיבת גבעתי. פעילות ארוכה וענפה שהייתה ברצועת עזה, משך זמן ארוך. אחי חרב, הספינה שלי, חזרה לחיפה אחרי תקופה מאוד ארוכה שהייתה מחוץ לבסיס חיפה. נכנסנו לנמל. כחצי שעה לאחר מכן, התקשר אליי קצין האגם של היחידה, הודיע לי שהיה אירוע חטיפה על הגדר באזור הצפון, ושאל אותי כמה הכי מהר אני יכול לצאת לים. תוך מספר דקות מאוד קצר, מה שבדרך כלל לוקח שעות להכין ספינת טילים ליציאה לים, ואנחנו מתנתקים במהירות מאוד מאוד גבוהה מהנמל. חברנו מיד לאוגדה הרלוונטית והתחלנו לבצע פעילות הפגזה מאוד מאוד ארוכה. אפשר לעמוד שנייה אחת בגשר הפיקוד בלילה ולראות את כמות ההפגזות שלנו, ממש רואים את הפגזים של הספינות שלי, של הספינה שלי, של ספינות נוספות איתי בכוח, ובמקביל לראות את כמות השיגורים שקורית לכיוון דרום. אפשר לראות תמונה של טילים שעפים מנקודה אחת ופגזים שעפים מנקודה שנייה, ואתה מבין שכל מה שאתה עושה זה כל מה שהתאמנת אליו. לכן האנשים בשלב הזה, גם שהם עייפים, גם שהם לא ישנים המון שעות, הם מבינים שכל פספוס שלהם זה עוד פגז על בית בישראל. הסמך ההדדית שלי עליהם ושלהם עליי היא תחושה שהיא לא מרפה. גם 10 שנים אחרי, העיניים האלה שמביטות במרכז ידיעות הקרב, שמטרה אווירית מהירה נכנסת על הספינה, ואנחנו צריכים להחליט אם זה טיל, אם זה מטוס ישראלי, ובדרך אנחנו הולכים להפגיז אתר שיורה עכשיו על אכזיב, שיורה עכשיו על חיפה. מלחמת לבנון השנייה בשבילי היא באמת הגנה על הבית, הגנה על תושבי הצפון.